לא יכלה להיות כאן הערב. אנחנו מעבירים לה כל הזמן תמונות וסרטונים שלכם, אבל היא רוצה לומר לכם כמה מילים. אני רוצה להודות לכולם שבאתם למפגן תמיכה בנעמה. זה באמת לא מובן מאליו, יש לנו עם מאוד מאוד מיוחד, אין עם כזה בשום מקום בעולם. כל החיבוק שלכם וכל האהבה וכל התקשורת וכל החברים שהצטרפו לקבוצה הזאת, קבוצה ענקית שהיא לא תאמין שיש מאחוריה כל כך הרבה, אבל כמו שהיא אומרת לי, אם אני מרגישה אותך דרך החומות, הדאגה שלך והעזרה שלך ומה שאת מנסה לשדר לי מגיע אליי. אני יודעת שכל זה כן מגיע אליה. כשאני רואה אותה במשפט ויש לי דקה לדבר איתה, אני אומרת לה, את במתח, איך עבר עליך לילה, איך עבר היום עד למשפט? והיא אומרת לי, אמא, משום מה אני קמתי אופטימית, אני עשיתי מדיטציה והרגשתי אנרגיות, ואני יודעת שכל האהבה הזאת מגיעה אליה. אני מודה לכם. הדבר שהכי מתגעגעת אליו זה חיבוק, זה מגע אנושי של שיחבקו אותה ויגעו בה. אין לה את זה שם כבר חצי שנה. מדי פעם היא מקבלת חיבוק ממני שהמשפט מסתיים, הם נותנים לנו חיבוק אחד. והדבר השני שהיא מתגעגעת אליו מאוד זה לשבת בבית קפה השכונתי ליד הבית שלה, ליד הדירה, ולשתות קפה הפוך ולשמוע עברית מסביב ולשמוע את התנועה בתל אביב זורמת. ואני יודעת שזה יקרה, אנחנו רק צריכים לדאוג שזה יקרה בקרוב, כי חצי שנה זה המון המון זמן, זה המון ימים, זה המון לילות, זה המון מחשבות, הרבה בדידות, ואנחנו צריכים לעשות הכל לדרוש מהממשלה שתוציא אותה מכאן כמה שיותר מהר. אין לנו זמן למסע ומתן, צריך להוציא את נעמה הביתה. אני מודה לכם.